ואנחנו ממשיכים לעוד תחום אחר לגמרי, שגם נחשב נשי, לפחות עד לאחרונה. ריקוד על עמוד היה ענף ספורט עתיק, הרבה לפני שהחשפניות שאלו ממנו את האמות לריקודים. בשנים האחרונות חזר הענף הספורט הזה והמתאמנים בו, אפילו משתתפים בתחרויות בינלאומיות. גם אצלנו בארץ יש מי שגילו את הטרנד החדש-ישן, שהיום הוא כבר מזמן לא נחלתן של האנשים בלבד. על כך בכתבה הבאה. ריקוד על עמוד עושה קאמבק. מה שפעם עשו החשפניות במועדונים הפך לספורט של ממש, אבל עם בגדים. מדובר כאן על ספורט שמשלב גם את ההרגשה הפנימית והאישית של כל אישה ובחורה, להרגיש גם טוב עם עצמה. עולים, יד עולה. מלבד הפלירטוט מול המראה, הדמיון בין תרגילי החיטוב למופעי חשפנות בא לידי ביטוי רק במות עצמו. זה מחטב, זה מחזק בעיקר את הידיים ואת כל הקור, את כל הבטן, זה מחזק את הגמישות, זה מחזק את הקואורדינציה. האמת שכבר לפני מאות שנים השתמשו ההודים בעמוד לאותה מטרה, שם זה היה ספורט גברי בעיקר. בשנות ה-20, בקרנבלים נודדים, החלו הבנות להופיע לצד העמוד שהחזיק את האוהל, וכך נוספו לריקוד התנועות הסקסיות. כספורט, המוד חזר לפני עשור, לארץ הוא הגיע לפני כשנה וחצי, ובאיחור אופנתי, הקהל הגברי מצטרף עכשיו לטרנד החדש-ישן. עד למטה. ראש, ידיים אחורה, שתי רגליים. לעזוב שתי ידיים. יפה מאוד. לא מפריע לך שזה משהו שהוא נחשב תחום נשי? לא מפריע לי, ממש לא מפריע לי. כשגברים עושים את זה, הם יכולים לעשות את זה מאוד בצורה גברית ומאוד בצורה סקסית ומשהו שזה אומנות. כשאתם מגיעות לרצפה, אתם לא גוש בשר, אתם נשים סקסיות. נשים שבאות לזה, חלק מהעניין זה גם להרגיש סקסיות, לעשות את הטיזינג הזה. כל ריקוד, זאת אומרת, יש הרבה סוגי ריקוד שהם סקסיים, ומי שסקסית נראית סקסית גם שהיא עושה ספונג', לאו דווקא שהיא עולה על העמוד. שיעור, בטח השיעורים הראשונים עם סימנים כחולים, אין מה לעשות, אבל זה מין כאילו סימנים כחולים שהשגנו בדם ויזע, זה כמו פזם כזה. פוינט. קל לך להגיד! למרות הפחד להתרסק על הרצפה, בדקתי בעצמי מה מקור ההתלהבות. יפה מאוד. קריירה חדשה. את ההסבה המקצועית דחיתי בינתיים. בכל זאת יש מי שנועדו להיות על הקרקע ויש מי שבאוויר. רק אל תשכחו בשום פנים לא לעזוב ידיים. מזל שלא נפלתי.